יבואנים, יצואנים, מבצעים העברות מט"ח לחו"ל? רוצים לדעת מה סטטוס העברות מט"ח וסחח שלכם? או צריכים לצפות בהודעות, אישור סוויפט? הסרטון הבא ילווה אתכם כיצד לראות את המידע וההודעות הדרושים לכם ללא צורך בפנייה לבנקאי, ישירות מחשבונכם באתר. תחילה, היכנסו לחשבונכם באתר הבנק. בסרגל העליון, עמדו על משבצת מט"ח וסחר חוץ. בחלון שיפתח, לחצו על סטטוס העברות מט"ח וסחח. במסך זה יוצג סטטוס העברות. לדוגמה, אילו העברות בוצעו, אילו ממתינות לאישור הסניף או למערך סחר חוץ, והעברות שנמצאות בסבב מורשי החתימה. לחיפוש מדויק השתמשו בשדות החיפוש, שם מוטב, תקופה או הקלדת סימוכין בעו"ש. או השתמשו באפשרויות חיפוש נוספות. בסיום לחצו על חפש ויוצגו העברות הרלוונטיות. את תוצאות החיפוש ניתן להצל לקובץ אקסל. לחצו על הצג כדי לראות פרטים נוספים על העברה. העברות בסטטוס בוצע ניתן לבצע שכפול עסקה ובכך להעתיק את כל הנתונים לעסקה חדשה ולחסוך זמן הקלדה. בכל שלב נוכל לצפות בתחתית המסך מי חתם ומתי על פי סבב מורשי חתימה. שימו לב, העברות שנמצאות בסטטוס סבב מורשי חתימה ניתן לשלוח לתיקון ועריכה או לביטול. ניתן לבטל בקשה להעברה ששודרה לבנק ועדיין לא בוצעה בפועל. בואו נצפה בדוח תחזית פירעונות. דוח תחזית פירעונות מציג פירוט תשלומים בחשבון עם ערך עתידי בהעברות מט"ח ועסקאות אשראי דוקומנטרי ודוקומנטים לגוביין היבוא. גם כאן תוכלו להשתמש באפשרויות החיפוש. בתצוגת סוויפטים נכנסים תוכלו לצפות בכל הסוויפטים שהתקבלו בחשבונכם מבנקים זרים ומקומיים. חפשו את הסוויפט הרלוונטי, לחצו על חפש ובחרו את הסוויפט. כעת תופיע הודעת הסוויפט שבחרתם. לחצו על סוויפטים והודעות מט"ח וסחח. במסך הודעות סחח מוצגות הודעות הסוויפט ופירוט העמלות של כל העברות מט"ח, תשלומי יבוא, תמורות ייצוא ובירורים בעברות מט"ח וסחח יוצאות שהתקבלו ונשלחו לבנקים בחו"ל. גם לאלו שבוצעו דרך הסניף. גם כאן תוכלו להשתמש באפשרויות החיפוש כדי לחפש את העסקה הרלוונטית לפי שם המוטב או שם הלקוח. ניתן להציג על פי סוג האישור, כל האישורים ואלה שעדיין לא קראתי. לפי סוג עסקה, העברת מט"ח סחח או תמורת ייצוא. או לפי תקופה, סכום וסוג מטבע. בסיום, לחצו חיפוש ויוצגו התוצאות הרלוונטיות. העברות מחולקות לשני סוגי עסקאות. העברות מט"ח סחח יוצאות או תמורות ייצוא נכנסות. תוכלו לבצע מיון בלחיצה על שורת הכותרת בכל אחת מהעמודות. בעמודת סוג האישור ניתן לצפות באישור על תשלומים או בירור שהתקבל או נשלח לבנק בחו"ל במסגרת העברת מט"ח סחח שבוצע. לחצו על שורת ההודעה כדי להציג את פרטי הודעת הסוויפט ופירוט חיובים ועמלות המצורפים אליה בקבצי PDF. הנה דוגמה להודעת סוויפט. כל המידע וההודעות זמינים עבורכם גם בעסקאות אשראי דוקומנטרי וכן דוקומנטים לגוביין היבוא ייצוא וערבויות יוצאות ונכנסות. תוכלו לאתר הודעות בעסקאות בקלות באמצעות אפשרויות החיפוש. לפי סוג העסקה, א' ד' יבוא או ייצוא וערבות יוצאת או נכנסת. בעמודת סוג הודעה נוכל לראות באיזה שלב נמצאת ההודעה במסגרת העסקה. שימו לב, בחיפוש על פי מספר עסקה תוכלו להציג את ההיסטוריה של כל השלבים שבוצעו במסגרתה. כדי לצפות בהודעות ד' ג' יבוא ייצוא, לחצו על הלשונית ותוכלו לצפות במידע כפי שראינו בעסקאות אשראי דוקומנטרי. מעתה לא תצטרכו להמתין לנציג או להגיע לסניף. תוכלו לצפות בכל ההודעות והמידע הרלוונטיים לכם בהעברות או בעסקאות סחר חוץ בקלות ובנוחות.